לשחרר. כתבה ריקי זקן. שחרר את כל הפרפרים שיש לך בבטן. הם נולדו להיות חופשיים. תן להם להתפרפר בחלל החדר ותראה כמה הם מאושרים. שחרר את כל המחשבות, הן נולדו להיות חופשיות. תן להם להמציא מילים בימים ובלילות. שחרר את הפחדים, אין באמת ערפדים. שחרר שטויות במיץ קוקוס ותערבב. שחרר את כל הצבעים, הם נולדו להתערבב. שחרר ותגלה שמגיע לו שקט והוא מעולה.